זה קרה כשהייתי בת 13. אני זוכרת שהלכתי לישון באותו יום מוקדם, וירד גשם, הייתה סופה ממש התחוללה בחוץ. היו רעמים וברקים, אבל בתוך כל זה שמעתי את אמא שלי בוכה בערך ב3 בלילה. ממש בכי היסטרי, בכי שמראה על כאב שהלב יותר לא יכול להכיל. והלכתי אליה, שאלתי אותה, אמא, מה קרה? אז היא אומרת לי, לכי, תחזרי לישון ואנחנו נדבר על זה בבוקר. אז קמתי בבוקר ולא זכרתי את מה שקרה בלילה, אבל הרגשתי כאילו חסר לי משהו בלב. ואז נזכרתי במה שקרה בלילה. והתקשרתי לאמא שלי, אמרתי לה, אמא, מה קרה? וזה, למה בכית בלילה? אז היא אומרת לי שהיה פיגוע בקיבוץ מצר בלילה, איפה שמתן ונועם גרים. ויותר לא שמעתי מה היא אמרה, פשוט איבדתי את עצמי לכמה שניות. כמו התעלפתי, אבל הייתי עדיין בהכרה. אני זוכרת שישבתי כמה דקות על הרצפה, כמה שניות, לא זוכרת, הזמן נמשך כאילו לנצח. ואני זוכרת שלא האמנתי לה, לא רציתי להאמין לה שזה מה שקרה. באותו יום הרגשתי צורך ללכת לבית ספר. מזה כמה שנים שלא הרגשתי כזה רצון ללכת ושמישהו יגיד לי שיהיה בסדר, למרות שידעתי שלא הולך להיות בסדר. וזה היה מצב של אי ודאות איך ממשיכים עכשיו. איך ממשיכים להיות משפחה ולהיות יחידה כזאת מאוחדת עם כל המצב הזה. ואני זוכרת שהלכתי לדוד שלי, שהלכתי לראות מה קורה איתו ומה שלמה. והדמעות התחילו לזלוג ממני אפילו בלי לשאול אותי. התחלתי לפקוד והוא התחיל למחות לי את הדמעות מהעיניים. בלי ששמתי לב אפילו שהם התחילו בכלל לרדת. הייתי פשוט בהלם אחרי שזה קרה. אני חושבת שלקח לי הרבה זמן להפנים את מה שקרה. להפנים את זה שאני לא הולכת לראות אותם יותר. ב10 לנובמבר 2002, זה היה יום ראשון. אני הייתי בעבודה בתל אביב, אני עובד בתור עורך וידאו. בשעה 11:15 בערב קיבלתי טלפון מרויטל, אשתי היינו פרודים באותה תקופה. אני עניתי לטלפון ולחרדתי אני שומע צעקות. יש לי 2 בנים, מתן ונועם, ואני שומע את הצעקות שלהם בטלפון, ואני צועק, אני אומר, הלו, וכלום, אף אחד לא עונה לי. ואז היה איזה רעש גדול והטלפון ניתק. ניסיתי לחייג שוב, אין תשובה, לא בבית, לא בטלפון, שום דבר. רויטל וילדים גרו באותה תקופה בקיבוץ מצר, שזה קיבוץ ליד חדרה. כבר בדרך שמענו ברדיו הייתה פריצה בגלי צה"ל, ואמרו שיש חדירת מחבל בקיבוץ באזור השרון. מאוחר יותר כבר אמרו בקיבוץ מצר. הגענו לשערים של הקיבוץ, זה נראה כאילו כבר כל הצבא הישראלי נמצא שם. אני זוכר שיצא אחראי הביטחון, יצא מהקיבוץ, הוא כבר שמע שיש איזה מישהו שעומד בחוץ, או אבא של ילדים מהקיבוץ, והוא מודאג, אז הוא הגיע אליי. והוא אמר לי, אתה אבא שיש לו 2 בנים בפנים? ואמרתי לו, כן. זאת אומרת, אתה צריך להיות מאושר היום, כי מצאנו 2 בנות. מצאנו אימא עם 2 בנות. ואני זוכר שאמרתי לו, תשמע, הם שניהם יפים כמו בנות, ויש להם שיער ארוך, לך תבדוק שוב. ובאמת הוא הלך, ואחרי כמה דקות הוא חזר, והאמת הוא כבר לא היה צריך להגיד, כאילו כבר מרחוק הבנתי מה קרה. המחבל פשוט במסע הרג בתוך הקיבוץ, חדר פנימה לתוך הבית, הוא פרץ פנימה דרך החלון. בעצם המרחק שהיה בינו לבין שלושתם זה היה בערך המרחק שיש בינינו, הוא היה חמוש ב-M16. בלי לחשוב יותר מדי, כששני תינוקות מביטים אליו בעיניים בצרחות, חבוקים בידיים של אמא שלהם, מצאו אותם בתנוחה הזו, כשרויטל מחזיקה את שניהם, את מתן ונועם. ופשוט ירה בהם והרג אותם. שמור על העולם ילד, יש דברים שאסור לראות. תשמור על העולם ילד, אם תראה תפסיק להיות גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים. תשמור על העולם ילד,
לאבי היה מאוד קשה להתמודד עם מה שקרה. הוא לא יודע איך הוא יכול לשקם את החיים שלו, ואני חושבת שכל אדם לא היה יודע מאיפה להתחיל עכשיו ומאיפה לסיים, ובעצם להבין ולהפנים את מה שקרה. אהבתי את מתן ונועם המון. הם היו מדהימים. הם היו יפים, והם היו חכמים, והם היו טובים, והם היו נדיבים, הם היו הכל. והיינו הולכים לגן גולדה, והיינו משחקים שם, והיינו משתובבים, והיינו צוחקים, היה למתן צחוק מדהים. אני ומתן היינו חברים הכי טובים, אני נורא אהבתי אותו, וגם את נועם. נועם היה צחוק מתגלגל כזה, חמוד כזה. אהבתי אותם מאוד. מתגעגעת אליהם המון. שניהם ילדים שנורא אהבו לאהוב. ככה שהם היו חייכנים וחבקנים ונשקנים, והאהבה הכי גדולה שיש. זה מתן ונועם שלי, ומתגעגעת כל כך. בכל יום שעובר, בכל שעה שחולפת, הכאב, העצב והכעס גדלים ומתחזקים. נועם שלי, ילד סקרן, יפה ושמח, אחד שלא מוצאים בכל מקום, ובקיצור אתה. מתגעגעת לקול שלך, לצחוק המתגלגל היפה, לחיבוקים, לנשיקות, לדברים החכמים שאמרת, שסיפרת, לשטויות שעשינו ביחד. אני מתגעגעת אליך. מתן שלי, ילד שמח, סקרן ויפה, שכולם אוהבים אותו, פשוט אתה. מתגעגעת לקול היפה, לשיער המטולטל שאהבת לשחק בו כששתית, לצחוק, שאתה ונועם צחקתם ביחד, כל הבית צחק איתכם, כי אי אפשר שלא. אל תשכחו אותי, כי אני אף פעם לא אשכח אתכם. אוהבת תמיד, מען אלמני. רויטל, אני ורויטל מכירים מגיל 16. רויטל זה, כאילו, אם יש את העוצמה של העצב והכאב על האובדן של הילדים, אז כאילו, רויטל זה הבן אדם היחיד שאני יכול לשתף ולדבר איתו על זה באמת, ושהיה מבין אותי, זאת אומרת עד היום. זה שכאילו נלקחו גם הילדים וגם רויטל, זה כאילו, אי אפשר להגיד שזה מקשה את זה שבעתיים, כי אין קשה יותר. כאילו, החבר הכי טוב שמכיר אותך בעיניים, גם כן נלקחה. Beautiful dawn lights up the shore for me. There is nothing else in the world. I'd rather wake up and see where